אני לא יודע, או שהוא אפילו לא בחדר, יכול להיות שהוא הלך. טוב, בשביל הפיירנס, שיר לוקחת את השבע נזק. למה? רגע, אנחנו לא משחקים פייר. כי חמש רפית. אנחנו לא משחקים פייר. תקשיב, אם אני אומר לאיראן שאני עושה פיתגורס ולכן מלודי מחוץ לטווח, אני גם אתייחס ל-15 פיט האלה. אין לי את ה-או-או. לא, אני אמרתי, אם מלודי באוויר ולכן מחוץ ל-Destructive Wave, ושיר אמורה להיות ב-15 פיט ממנה, כי זה באמת 15. למה זה 15 פיט ממנה אם זה לא רשום 15? כי משום האור התפוקה, אם אני בודק עם הסרגל, הבאתי בצאת 15 פיט ממנה. אלא אם כן... משום אנחנו משתמשים בכללים אחרים למדידת מרחק פה. כן, אני לא מתחשב בהלכנוסים. או בכלל שחצי קובייה אמורה להיחשב. בכל מקרה, שיר 15 פיט ממנה, על פי הסרגל. אז שיר אמורה להיות בטווח. מה שצריך לעשות זה את הפינה שם, להוסיף קוביה מימין ומשמאל. פשוט. לכל פינה. וזהו. סרקל מוגדר על פי הרדיוס, שיר 15 פיט. זה שמר לי את הגלגול של ההצלה. זה יופי. אין לי אינטרנט, כאילו, מה קורה פה? לא יודע, הקנתי את החיים שלי על פי נזק. אוקיי. אני הורדתי לי את השבע נזק, ערן. לא. מה? דבר שני יש לה בהצלה. דבר שני יש לה רזיסטנס. ספירט של גרדיאנס זה חצי אם אתה מצליח. ובשיר שלה ורזיסטנס זה חצי. אתה מבין למה זה קסם כל כך קשה? כי גם, למרות את ה-AC של רגנר, הוא עדיין יחטוף אם היא תתקרב. כן, ולרגנר אין את הרזיסטנס לנקרוטיק ורדיאנט. נכון. אל תדאג. בעתיד לרגנר יהיה אימיוניטי אם נגיע לרמות האלה. באש. אוקיי, אז בואו נוודא רק. Spell Level 5-7 Point. שיר דבר ראשון שמה על עצמה Quicken, Armor of Agatis. שזה 30... לא 21, 31, אל תגנוב לעצמי את כל הנקודות אלם. אני לא רוצה להשקיע משהו שמשהו יותר חזק מרמה 9 בשביל משהו רמה 5. עכשיו בואו נוודא ששיר מוגדרת כמטרה של שיר. Arm of Agatis. Spell Splot. Level Flal. Are you prepared or spontaneous cast? Splel Plot, Level Flal. זה מה שאמרתי. ושיר בחיסרון, תשלח על הבחורה שלושה טיק טיק טיק. הקסם האהוב עליי, טיק טיק טיק. כן, ושיר השתמשה עליה באיך, ב-Curse of X-Blade, אז היא משתמשת בגרסה שיצרתי פה. שזה, אני לא יכול לשים אותה בתור מטרה. אתה רוצה לשים פה קופי שלה כדי שנכוון שיהיה רק את ה-AC? לשלוח טוקן שלה לפה? יופי, נפלא. אז בתשום, בואו נוודא שאת החישוב נזק היא עשתה כמו שצריך, 8, יופי, כן, ערן,
תוסיף לזה עוד 12, נוסיף לזה עוד 12 רדיאנט, זה ברגע שנמצא איפה שמתי את האינבנטורי, ו... לא, בנוסף, כן, ואז היא צריכה, ואז היא צריך לבדוק שהגלגול הזה באמת עקף את ה-DC. אני לא זוכר אם יש לה וונוביליטי או לא. ה-DC שונה. אין וורנביליטי, אז היא חטפה 28, ה-DC הוא 14. תסתכל על הראשונה כי היא הראשונה שגולגלה. אמרתי הראשונה, אבל אתה רוצה נטיל מטבע. אם הראשונה לא טוב לך. כן. נראה, הראשונה שגולגלה זה מה שמשתמשים בה. יופי. ייי. אז בהתאם לזאת, שיר, שיר חייבת עכשיו לתקיטה, אבל היא נדחפה גם 10 פיט לאחור, ושיר אין מה לעשות, היא גדיין תתקוף בחיסרון, היא לא יכולה להתקרב עכשיו. אף אחד לא מופה. אז, התקפה שנייה גם בחיסרון. רגע. 28 is a critical hit. כי זה 19, ויש X-Blade Fokers, אז זה אמור להיות פלוס 10 נזק. של פורס. אקפלט קרס מוריד את הקריט ריינג' ב-19-20. עוד 10. ומתקפה... היא כבר איבדה. ומתקפה שלישית. טוב, פספוס. אני חושב ש28 ועוד 25 היה כמות נזק נחמדה בשביל תור שהשתמשתי בפעולות הגנה, ושיר תתקדם 15 פיט לכיוונה, פשוט אם אתה יכול לעזור אותי לכיוונה זה יהיה נפלא. יאללה, לא, רגנר בגדול רואה, כי הוא לידע, הוא רואה את שיר, הוא רואה את שיר, לא תמיד, לא את המטרה. יש באמת קרבת 15 פיט לכיוונה. כן, סיום תור אחרי התקדמות של 15 פיט. לכיוונה. היא... לא, היא נדחפה 20 פיט לאחור, אז... כן, היא נפגעה פעמיים. כן, זה כמו שהיה לקיירו, את הריפלינג בלאסט, באלדריץ' בלאסט. כן. אתה אמרת שאי אפשר לבטל את זה, ערן, החוק שלך אומר שאם יש ריפלינג בלאסט הוא פעיל תמיד. אז כן, היא נדחפה, בלי ברירה. זה פורס מובמנט. יש משהו... אין כמעט שום דבר שפועל נגד פורס מובמנט. קיר פועל נגד פורס מובמנט. האם יש לה את היכולת קיר? האם יש... האם יש לה וולף? אין... היא יכולה להשתמש בלג'נדרי רזיסטנט? נגיד לה. כן, אני אומר, היא יכולה? אוקיי, היא השתמשה, אירן, האם הגלגול הראשון, שנייה, אירן, האם הגלגול הראשון לנזק בפעם השנייה עבר 25 חצי 11? לא, 12? עבר 12? הסקונסייב? הקונסייב השלישי, השני מלמטה שהיא גלגלה, עבר 12 או לא? כן. לא עבר, אז היא השתמשה בלג'נדרי רזיסטנס והיא איבדה בכל מקרה. יופי, אז... יאללה. תור הבא. אין לי את הקומבט טראקר בכלל, נכון.
כן. ושיר, שיר תקרא היא 20 פיץ, כאילו, מערבה, אני תגיד. אוקיי. אני רוצה להשתמש בצ'אנל דיוויניטי של טרן דה טייד. עכשיו זה עובד על כל קריצ'ר אוף מי צ'וייס בטווח 30 פיט ולא מחייב שאני אראה אותם. אז אם... כן. אני לא יכולה לראות איפה הם, אבל... אני רק מזכיר ששיר ורגנר בשריונות אדמנטייט ומרועשים ממש, יש להם סטלף על הפנים. קשה לפספס את המיקום שלהם. אוקיי. איך אתם מרגישים? לא קשה. המצב קשה. אוקיי, אז אני אסביר. בין היום ונורא אני באיום ונורא. בין היום לנורא. אני ביום ונורא, כן. אוקיי, אז אני אזוז כדי לנסות לכלול אותם גם. מ-123? אוווה. כן. כן? היא הולכת לזה. וואו, וואו. היא אמיצה. רגע, כמה חיים יש לך? כמה חיים יש לך? אז לפני שאני זז, אני אקח את האקשן שלי. ליתר ביטחון. רגע, צ'אנל דיוויניטי מה הוא? טרן דה טייד זה בונוס. בונוס אקשן. אוקיי, אז טרן דה טייד, אז את לא תוכלי להגיע אלינו בשביל לעשות את זה. לא, זה בונוס אקשן. לדיסינגייג'. האמת, או דיסינגייג'. או דיסינגייג' או דודג', יש לה אלף אפשרויות. האמת דודג' זה גם טוב. יש לך גם לחשים שאולי תרצי להטיל. דודג' זה מעולה, כי זה מחזיק עד התור הבא שלך. דודג' זה רכב אמין, פעם אחת ששמעתי. או שאתם רוצים להציע לי עוד הצעה. בבקשה. או יופי. אז... השתעשעתי מלומר עוד דברים. 5 hit points לאברוס, למקרה שאני לא אצליח... לא, אני פה לפני שאני ארפא אותו. כן. משום הדף לא נפתח לי. כן. אוקיי. אני לא חושב שתשע פוגע בה. בלי שילד. לא, אין לי מה לעשות. אין לך שילד בטבעת? הטבעת לא עליי. היה לי שילד אחד... אז איך את שילד מקודם? יש לי את זה מאיפשהו, אבל יש לי את זה once a day. בטוחה שהטבעת לא יצא. אני פשוט לא חושבת שיש לי מה לעשות עם זה. הריאקשן שלי זה לעזור לאחרים. לא, יש לי שילד once a day. אם אתה באת לי. איי, איי. לא, אני יכולה כריאקשן רק להוריד נזק מהפמיליאר. וונדרפול. אני עדיין יכולה לעשות את הבונוס אקשן פשוט בלי לזוז. כאילו, אירן, זה לא אותו מקום, זה יכול להיות, זה הקובייה שממנה יצאה מהטווח שלו. כאילו, הקובייה האחרונה שממנה יוצאת מהטווח. האם זה מגיע אליהם? כאילו, אחד לפני שהיא מחוץ הטווח. השאלה מי מהם, כן, אז השאלה מי מהם תפס אותה, כי אם זה זה, אז הוא כאילו...
אוקיי. מגיע להם? אוקיי. אז זה 1 קוף 6 פלוס 5 נראה לי. נבדוק עוד. אני לא מצליחה לפתוח את הדף, ניסיתי עכשיו לרענן את העמוד. אני מקריאה את כל זה מהביון. אוקיי, אז ערן, אתה רוצה לומר לנו מי מגלגל את זה? הופה. כמות זה. ללחוץ? 1d6 פלוס 5 לצ'אנל. על הקוביות, ואז זה זורק את הקוביות. אתה בטוח שזה לא אפגרייד ב-11? מוזר ממש. כן, זה כאילו ממש בקטנה, זה כאילו... די. עשר. אז נוסף לעבר אופני. ורק לרגנר לא נשאר. רק לרגנר. אתה כבר חידש לנו שאנחנו עושים את זה ידנית? אני יכול לדנית. אוקיי. אוהו. פלס 10! יופי, לא לחצתי מינוס. בוא נה, אכפלת את הקורנט היט פוינט שלי? עצוף. שתיים HP. זה מדהים. אילם, איך אני לא מוצא כסף? יש איזה שאתה יכול לגלות קסמים חדשים ולהוסיף אותם? איפה זה? קונטרול רווח. שוכח. הנה, תודה לך. קונטרול רווח, ואתה כותב פריזינג ספיר, ואז אתה מוצא פריזינג ספיר, ואתה יכול לגרור לדף דמות שלך. או פשוט לזרוק את זה לצ'אט. אבל זה לא פריזינג ספיר. אני יודע, אני הבאתי את זה בתור דוגמה. לא, זה לא הסוף של דסטיני, דסטיני עדיין חיה. אוקיי, סבבה. נהדר, אני קם. You got my eye, I got my eyes on you, אני אומר לו את זה באלפית. ואני מטיל עליו את זה. יש את המילה מדפקה באלפית? כן, אני גם הופתעתי על היתי. שומע את שיר? איך אתה מדבר, אברוס? ככה, אברוס. אברוס כועס. רגע, נו, למה זה, איך אני... רגע? אתה פשוט יכול לזרוק את זה לצ'אט, אחרי שאתה מוצא את זה בקונטרול רווח. זה לא נזרק לי לצ'אט. Mental prison. רמה 6. תגרור את זה לצ'אט. תחץ Enter. לא, יש לי את זה. הנה, שמתי את זה בצ'אט. בגלל זה אין לי את הקסם הזה. הכנתי את זה היום, כאילו אתמול בלילה. היה לי את ה-X שעות האלה והכנתי, זה הקסם שהכנתי. תגרור את זה לדף דמות, ואז זה יופיע לך בתוך דף הדמות. מהקונטרול רווח. לא. אוקיי, אתה, יופי, יתי, עכשיו בוא נתפלל, זה שהוא לא יגלגל טוב, כן. פייל. שים לב. שים לב, ערן, אתה צריך... שהוא ימות! ערן, שים לב שאתה צריך להחזיר לו 34 HP, כי ה-34 היה 10D10, וזה גלגל את שתי הקוביות. צריך להחזיר לו 34. בוא נה, אלון, גלגלת יותר מהממוצע. 5D10... הוא גלגל 15D10 פה.
ה-5D10 זה 27, ה-10D10 זה 34. 10D10 רלוונטיים, רק אם הוא מנסה לצאת או לתקוף דרך האשליה. שזה 27 הוא גלגל, שהוא גלגל, זה הגלגול הכי טוב שראיתי את אלון מגלגל בנזק. And he can see and can hear מחוץ לזה. והוא restrained. והוא מנסה לעשות כל דבר שיוצא מהטווח, כאילו לזוז, לתקוף, לשלוח יד, רגל, אף חתול, לשון. כל בדיסאדוונטג'. איך הוא נראה? אלון? אלון? איך זה נראה לו? בגלל שהוא יטי, אני פשוט כאילו רוצה לדמיין שכאילו כל שזה כאילו אשליה שהכל המקום נהפך לסוג של גיהנום פשוט. כאילו... המישור האש, זה נראה לי התיאור הכי טוב, זה פשוט לבה ואש וישויות אש טסות בכל מקום, ודרקון פשוט יורק מולו אש. אז יטי הפך נכנס למישור הפייר טרנטינו. בדיוק. וכבונוס אקשן בלייצון. רגע, אז ערן, היית אומר שהייתי שלח את היד מחוץ לאשליה? כן, אבל הוא לא יכול לראות, לא יכול זה, כאילו, והופפולי הוא יחקוק. יפה, אחלה קסם. שימו לב שזה רק סומטיק, אז רק מי שרואה את ההטלה יכול להבין שהוא יטיל עכשיו לאש, אף אחד לא יודע מה קורה, מי שלידו. כן, אוקיי, שבבה. זה אחד, בונוס אקשן, הבלייטסונג, משפקים כזה. אם אני זז יותר קרוב לדסטיני, אני חוטף אטק אוף אופורטוניטי? אלון, אתה רוצה להיות מניאק? מה? צא מהטווח של היתי, ותגיד... אבל הוא לא יבחין בזה, לא יכול לראות בזה. לא, הוא יכול... אין לו attack of opportunities, הוא לא רואה. לא יכול, הוא לא יכול לראות או לשמוע, אני בלתי נראה מבחינתו. מה שהאבורס יכול לעשות זה לדחוף את היתי בעצמו מחוץ לקסם, בשביל שהקסם יסתיים והוא יחטוף עוד לזה. אפשר לתקוף אותו דרך הקסם, כאילו, אין בעיה עם זה. אבל כן, עדיף לו לתקוף אותו דרך הקסם. אבל שאי אפשר לגרום לו לתקוף אותך. לא, אז אני אשאר. ההלך רוח שלו זה שפשוט שהוא רסטרנט קשור, הוא לא רואה כלום. לא, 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 הוא מוקף בסכנה. זה השאלה, האם הוא רוצה לנסות... לעבור דרך הסכנה או לא, זה תלוי מפלצת, אם הוא ינסה או לא.
כאילו... לא, הוא לא פרייטנד, הוא מודע לזה שזה מסוכן. לא, אני... לא, אני אגיד לך. לפי מה שאני מבין מהלחש, היטי לא יכול לזוז, לצאת מעצמו לאזור הסכנה, כי הוא ריסטריינד, הוא לא יכול לזוז. רק אם הוא פורסט מוב, אם מישהו אחר מזיז אותו מהאזור שהוא נמצא בו. כתוב מובד, אם הוא מוזז מחוץ לזה. כן. אתה יכול... לא. אתה מביא למפלצת את האופציה. אני הולך לסבול ולצאת מפה, או אני הולך להיות תקוע פה דקה. ועכשיו זה תמיד בהסביר שהבאת על המפלצת. האם היא תעקוב באופן עיוור אחרי הפקודות שלה ותנסה להמשיך להילחם? זה תנסה לתקוף. אם לא, היא לא תנסה לתקוף. כאילו, זה כמה הסלף-רזרוויישן נגד הקיום של הפקודות. זה כמו, האם תעבור דרך פיירוול בשביל קרב? זו אותה שאלה. אוקיי. סבבה. לא. אברוס יישאר... אוקיי, אז הלחש נשאר. היתי כרגע לא רואה. אני מעביר לכולם במחשבה. או, נייס. מהיתי אני לא אכתוב, מהערפדים כן, אז אני רוצה, אבל אני רוצה להתרכז ביתי, כי היתי הוא הבעיה שלי. עבודה טובה, מרקוסם. אוי, זה ממש גיף. גיף של יתי עושה. אף אחד לא מגיח מאחורי, כי אני רואה את זה, אני מאוד פרספטיב. לא בטוח אם הוא רוצה לי, קשה לו להצליח. נכון. פריז! נראה לנו שעדיף בשבילנו שהייתי יישאר. אני כן, אני מעדיף שהייתי יישאר. כן, שהייתי לא יזוז. כן, אני לא יודע אם המכה תהרוג אותו. טוב, ערן, איזה ראונד אנחנו בבקשה? 4. אתה יכול לעשות לי קאונטר שמסתיים אחרי 12 ואחד אחרי שמסתיים אחרי 13? אז אני אסכה, פשוט תגיד לי כשנגיע ל-12 אם נגיע. בבקשה. כי אני לא רואה את הראונד. אגב, הכנסת את 13, לא 12. זה האפקטים שעל שיר, אני פשוט כתוב לי באיזה ראונד. את סם, לאינישטיב. אוקיי. איך אגב, רק אומר... כן, סורי. סיימו. אפשר לפוצץ אותו ולעשות הכל רגיל. כאילו, אפשר לפוצץ אותו. כן, כן. רק לא לדחוף אותו. כן. אין לה 21 AC? או שאני זוכר לא נכון? נדאוג לה אולון, אז אנחנו טובים מאוד נגדם, כי הם מרוויחים פחות HP, כי יש לנו רזיסטנס. אז תוסיפו על דסטיני את הפיצ'ר של הגרפל, רק אל תשכחו.
Oh no. Whew. יש על שיר, זה נדלק מחדש, אמרת. אני חושב שאמר, אני חושב שאמרת שגם לרגנר. גם לרגנר נדלק מחדש. ושניהם נדלק. זה לא בתיאבון. דו דו פטיש דו דו זה המוזיקה שאני שומע שיש ברקע כשהוא שם רץ אלינו. או, אקסלנט. I'll be back. לרפא או נזק, לרפא או נזק, לרפא. אתה יכול לרפא את עצמך ולעשות נזק. אתה לא עושה, זה לא ספל נראה לי, מתי שאתה מטיל את זה כאקשן. אתה יכול לרפא את עצמך כבונוס, לא? לא, אני לא, אין לי הילינג וורד. כן, אה? טוב, ערן, בגלל שאני לא רואה את המפה, אני אצטרך כאן את עזרתך. יש לי קסם קטן ונחמד שנקרא Mask Your Wounds, שזה, אני בוחר נקודה בטווח של 30 פוט רדיוס ספיר. אוקיי? כן, ויש לי טווח של 60 פיט. אוקיי, אז יש לי מספיק טווח. שאלה, מה לדעתי העיגול שאני יכול לתפוס בו אחרי הרבה אנשים? באמת, כנראה אין לי יותר מדי אפשרויות, כי אני רוצה לתפוס גם את עצמי, אז השאלה, מי עוד אני תופס בעיגול הזה? יכול לזוז, אל תשכח. אוה. הבנתי, אבל אם אני לא זז, אז זה פשוט יתפוס את כולם חוץ ממני? השאלה האם אני יכול, השאלה שלי היא כזאת, האם כרגע אני יכול לתפוס את כולם כולל אני? כנראה שלא. כן? הבנתי. אתה יודע איפה שיר הלכה, פשוט לך לשיר. הבנתי, הבנתי. אז רוב הסיכויים שזה יתפוס את כולם גם אם אני אשם אותו בדיוק ב-30 פיט בעצם. לא, 30 פיט היה גם הטווח של זאתי, דסטיני, והיא לא תפסה אותך. אז. נכון. טוב, אז 30 פיט, לא, אבל 30 פיט שלו, זה אחרת. כן, אתה רוצה לתת לו איזה זריקה של קלקוליישן למרחקים או משהו, או שאתה רוצה פשוט לומר לו כמה הוא רוצה, תחליט. טוב, לא, אני יכול פשוט להחליט שאני זורק את זה כאילו 30 פיט מקדימה, כדי שזה יתפוס אותי על בטוח ואת כל השאר נקווה. דרך אגב, אל תשכחו, דסטיני, אל תשכחי לרפא את עצמך אקסטרה 1 HP, אם עזרה קרוב אלייך מספיק, כי... אני מגלגלת מקסימום קוביות. כן, אבל כל רגע, שנייה. אני יכול לפתוח את זה, אבל זה ייקח לי כמה שניות. Gift of the ever living, משהו. צריך להיות באותו מישור. לא בשביל שאני אוכל לתקשר. Gift of the ever living, כן. כן, זה מאה. הוא צריך להיות מאה פיט נראה לי? בשביל הקוביות. בטוח? אולי כדי לדעות? ליתר ביטחון.
אוקיי, אז אני עושה את זה. שרינגוף שלי בד והחזיר לעצמו ספייל סלוטס ברמה 5. כן, אני עושה את זה כי הטילו משהו ואני רציתי ששלי יהיה הכי למטה. וזרקו בשלושת. אוקיי, אז מי מתרפא? כן, זה גלגול טוב. מי מקבל, כן, האמת שכן. מי מקבל 24, אירן? חוץ ממני. רק אומר... אני רק מזכיר שאם דסטיני בטווח... זה כמעט חצי מהחיים של אברון. אני רק אומר שאם דסטיני בטווח, היא מקבלת 28, לא 24. לנו. ודסטיני אני לא לשכוח 28, לא 24. אז אני אעדכן את זה כבר עדכנית. אני כבר עדכנתי, כן. כן. וואו! עדכנתי. חצי מקס. זה היה איזה שליש מהחיים שלי. זה יותר מהחצי קורנט. וואו, אני כמעט בחצי מקס ה-HP. כמעט בחצי. זה רק כי היה לנו מזל עם הגלגולים, שחר גלגל 4 מתחת למקס. אלא גלגל 5 מתוך D6. ושברנו לריכוז. זה למה שקלתי לא לתת לעצמי טמפו HP כדי להגדיל את היכולת לשבור ריכוז. כן, יש לי עדיין את הנשק שלי של ה-Spiritual Weapon. ואני זוכר ש... יש לי... אני חושב שהטלתי אותו ברמה 4, תקן אותי אם אני טועה. אני פשוט גולה למעלה להסתכל. כן, אני אפשר לחפש אותו למעלה, כן. אוקיי, אני יכול להגיע איתו ליתי? Spiritual Weapon... הנה. הבנתי. אוקיי, אז מה יש לידי? פשוט ערפדים? טוב, אז אני אתקוף את הערפד שמאחוריי, to make things easier. Spiritual Weapon... כן, אתה האמת הטלת מרמה 4. יופי. אקסלנט. אז אני... I will... רגע אחד. כן, משהו מוזר. הנה, ספירות של וויפן. לא, לא, בסדר, הסתדרתי. רמה 4. Let's go! לא, בלי ספל סלוט. 27 פוגע. אז זה עוד 24. אז להוסיף עוד 24 לזה? נייס. כן, 3-8 מקסימום זה 24. נייס. Excellent, just the way I like it. מי אנחנו מדברים? Who is bloody? אחד מהערפדים שתוקף אותי. Excellent choice, very tasty. אוקיי, עדיין טוב. אוקיי, זה היה תורי. תור די נחמד, הייתי אומר. מצליח. מזלנו שיר מאוד טובה. עצבן את האויב החזק. זה הצלחה, זה להיות טנק, אירן. אתה צריך לעצבן את האויב החזק כדי שינסה לתקוף אותך תמיד. זה טנקינג דאון רייט. אני, תקשיב, אני לא יודע מה קורה, מפעם קודמת אני גם שיחקתי משחק אחר שגלגלתי ב-D10 לא יותר מ-3, ואז אני מגיע לפה וכל הגיוני שזה 18, 19, 14, אני...
בחיסרון עשיתי קריטי. אני לא יודע מה. המשחק נחמד אליי היום. טופים? קריזמה סייב, קריזמה סייב. היא מגיעה עד אליי? היא מגיעה עד אליך. Get a fight. Inflict wound? Inflict wound? Oh, Bestow Curse, another one! שיר פשוט תוספת כללות בתור תחביב. Another one curse the dust, and another one, na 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 na, wisdom. יש לי proficiency בזה. המשפט הזה לא נגמר טוב בשום הצטור שלב שאמרתי אותו. מה הכללה שלי, אירן? מה הכללה? במה הוא זוכה? ספר לנו, אירן. פיין. השיר קצקת. רגע, יש עליי עוד כללה. אוח, תמצאי קלריק אחר. אתם מעבדים אותי יותר מדי קשה. לא, just brushes off my armor, like nothing. רגע, רגע, אירן. אירן, היא עושה את זה עם components או לא? את הלחש. כן. אז אם זה עם components, הייתי רוצה פשוט לנסות לעשות counter מרמה 3. אז זרוק. כי זה counter, כאילו... אני... כן. אז אוטומטי רמה 3? לא, חשבתי שזה רק רמה 4. לא. If the cut... אוקיי. באמת? באתי לזרוק קריזמה, אבל אני אאמין לך. אוקיי. בוא'נה, היא אוכלת לי את כל הריאקשנס? מניאקית? תגיד תודה שהיה לך את הריאקשן הזה. ניסתה. לא! כמה מכם יש כאן במקום הזה? אך, אני אצטרך לעשות פוליש רציני אחרי הקרב הזה. נייס. אירן, אני רוצה לבקש ממך לצורך פעמים בבאות שאתה מטיל לחש. אתה רק תגיד לנו אם יש קומפוננטס או לא. לא, אתה צריך להגיד. לא, אז לא, אבל אז אתה אומר הם מטילים, אני רוצה קאונטר ספל, ואתה אומר, זה בלי קומפוננט, זה קרה מלא, אז... אז אנחנו לוקחים דיפולט עם קומפוננט, לעתיד. כן, דיפולט זה עם קומפוננט, אז תגיד תמיד, מקסימום נגיד לך אין. סבבה. הבנתי. יופי, אז שיר בטווח אפס, היא אומרת לה, שלום, אני שמחה מאוד שהגעת, והיא פשוט, יופי, תן לי רק לוודא שהלחש הזה מוגדר נכון בשביל ה-X-Blade Curse. Critical Threshold אמור להיות פה 19 נכון לעכשיו, אני רק מוודא שזה פועל. וכן, שאומרת לה, שלום, שמחה מאוד שהגעת עד אליי. ו-Quick and Scorching Ray, רמה 5. כן, כבר רגע בזבזתי את המשאבים. לא, היא הגיעה עד אליה. שירי הוא אקספרט. כן, אבל שירי אנטי הדבר הזה. אקספרט. דיברנו, אני ככה בנית, זה שנים ככה, אירן, זה שנים. אירן, זה לא שבור, הוא לקח פיט מיוחד בשביל רק זה. נכון, יש לשיר גם הנד קרוסבור עליה. אבל היא לא קסומה, זה הייתה הבעיה, כששיר השתמשה בהנד קרוסבור, זה לא עשה כלום, כי הקרוסבור לא קסומה.
יופי, אני רק עושה פופ-אפ מסאג' והעכבר שלי השתגע, רגע. יופי, אחת, שתיים, איזה יופי, שלוש, נעלם לי המזל. ארבע, פלוס 12 רדיאנט. אז עכשיו 5 and 6 is the final one. יופי, ועכשיו עוברים ל... אלא, מי צריך מזל כשאתה מגלגל 6 פעמים התקפה? לא, רגע, יש עוד 3, אמרתי קוויקן, השתמשתי בסורסורי פוינט. נהדר. וכן, ועכשיו היא תנסה להעיף אותה לאחור, שזה... לא שבור בכלל הבילד הזה. אמרתי, אני לוקח לכבוד עלייה לרמה 12, 10 סורסר, את הלחש הכי חזק, סקוטשינג ריי. אם אתה מביא את צור שלא חזק על אש. 10 פיט לאחור. 2, עוד 10 פיט לאחור. השאלה, האם זה הכל מתרחש בו זמנית או אחד אחרי השני? אתה רוצה ששני יהיה בחיסרון? אני אגלגל פה D20 פלוס 8, רגע. אתה קובע. הרפלינג בלאס. פשוט כתוב שכל מי שאתה פוגע בו, אף אסרפית אחורה. לא, אבל המילים המדויקות הוא רוצה. אוקיי. פרופישנסי, מטה מג'יק, רפלינג בלאס. אז אתה רוצה לומר אחד אחרי השני. כי יש הרבה אסכולות שאומרות שזה בדיוק כמו weapon attacks, שאתה יכול לבחור ולפרק, ויש כאלה שאומרים שלא, אז תחליץ. שזה אולי רק פעם הראשונה. אתה רוצה שהשני יהיה חיסרון? אז רגע. לא, אני חושב... אז D20 פלוס מה? בונוס שלי למתקפה. שנייה. פלוס 9. פלוס 9. בוא נראה האם זה עדיין פוגע. 21 עדיין פוגע? אז השני פגע. אז יופי, לא צריך להתקן. ושלישי? פספס, לא נורא. אני מבדל שזה באמת גגן עם הפלוס 8? כן, יופי. יופי, ושיר מתקדמת לכיוונה את הפול 30 פיט, או פחות, אם היא תגיע אליה לפני. כאילו, אתה יודע, פשוט. כן, כן. נכון זה כיף לשחק איתי? כן, סוף טוב. שיר אומרת את זה לברסה. איפה הארפדים? גם... יש שניים מסביבי. ורן, שיר תביא לה חיסרון להצלות של קונסטיטושן עם השדופל ספינג. אנחנו נזכור על זה אם מישהו יטיל לתורה של שיר משהו עם קונסטיטושן סב עליה. אני יכולה לתקוף את אחד מהם שעושה גרפל? או שזה... אוקיי, האם אני יכולה לתקוף את זה שמחזיק? שור, אז אני תוקפת אותו עם החרב החדשה והנחמדה שלי, אבל אני לא יכולה לסמן אותו. רגע, הם בעצם מנחים פה או ש... אוקיי. דווי. אוקיי, אין סמייט. טוויט.
With smite. And the one, and the two, and the smite. איזה סלוטים נשארו, שלוש נגמרו, בואו נשקיע בו לבל 2. One of my favorite words. כן. אין על הפלדינים האלה, במיוחד נגד הרפדים. Smite some more. נאייס. רגע, אמרת איזה רמה את מטילה את הלחש? 2. 2. רגע, זה לא אמור להיות 4 כי הוא הרפד? או. היא שוכחת את הנזק שלה, היא גם גלגלה גבוה ממש. בונה. 25. בונה, מה זה הגלגולים האלה? הוא עדיין עומד? זה 25 פלוס ה-9, אירן, כן? זה 34. אוקיי. אוקיי. בואו נוסק שאני ארפא את עצמי עם אקסטרה טאק. נכון, יש לי אקסטרה טאק. כל התקפה שלי כל כך ארוכה שאני שוכחת ש... Remember your features. כן. או, נייס. 14 זה כבר כפול 2. מדל. עדיין עומד? רוצה עוד סמייט? סמייט זה השמדה כבר. זה עוד 24... 32 נזק. אני אעשה עוד 1 לבל 2. נייס, אז עוד 48. זה אקסטרה 32, זה היה קריטי. כן. האקסטרה... 46. נכון, אז זה עוד 4 זה 8, לא? כי זה קריטי. לא, לא. היא לא יכולה, אני רואה. אמרת שאין לך עוד אחד, לא? יש לי. אז אני אעשה דרגה אחת. כן. השאלה אם ערן רוצה לקחת את הגלגול של השבע, או שהיא תגלגל מחדש. אוקיי, אז מהי דרגה אחת? הוא מת. אוווה. תשכחי להחזיר, היא לא הורידה לבל 2 עדיין, יופי. אז זה נייסון. שאלה טובה, במיוחד אחרי שעשיתי לו רדיאנט דמג'. נו, הוא נשרף. שמישהו יעשה גיף מאלם רוקד. נייס. אז אני אומרת לשני, אל תנסה להחזיק אותי, כי אתה תסיים כמוהו. Don't touch me. מקלקל משהו? זה... כן, רציתי לרפא את עצמי קצת. בונוס אקשן. אל תשכחי לא לגלגל, פשוט לקחת מקסימום ולהוריד משאב. כן, אני חושבת שיש לי את מקסימום הקוביות כרגע. כן, ערן חידש לך. אז אני אשקיע 5 מהן, אז 30 hit points. נייס. שחר, יש את ההקלטה אצל ערן, תבקש ממנו ותהפוך את זה לגיף. ברור. לא, אל תדאג את זה, יהיה ביוטיוב גם. אז אפשר לקחת את זה גם שם. לא, שאני אתקוף אותי. טוב, אני אזוז ואני מרחיקה את אברוס מהרפדים.
מצד אחד כזה. אוקיי. רוצה לומר, כשדסטיני דוקרת את הבחור, ואז הבחור אחרי מגגל וויזדם סייב, עלה לי לראש אחד מהוויס ליין שיש בהארפסטון, Afraid of the Dark, Wise. כי זה החרב של שר, אז זה מתאים. יש פיט כזה, יודעים? יש פיט כזה בפאת'פיינדר, הוא נקרא You are next. באמת, שאתה הורג מישהו, ואז אתה מצביע לבחור אחר ואומר You are next. והוא מגלגל, לא זוכר, משהו. ווילסון. נגד פרייטן. טוב. חמוד, אהבתי את ה... רבה. אני יודע איפה בערך הערפדים, נכון? נדע. אני בסדר עם זה. אני יודע איפה בערך הערפדים, ואני יודע בערך איפה היתי, נכון? כן! איך ידעת? זה יהיה מצחיק אם ערן פתאום יגיד לי לגלגל דקסטריטי סייב. אתה מכיר וויזרדים בכלי. Just fireball. Just fireball. Always go for it. Always fireball. אני רוצה אותו... גררו אותי 15 פיט מהערפדים. אז אני עמדתי ליד היתי, נכון? נהדר, אז איפה שעמדתי קודם, לא, עוד 5 פיט מאיפה שעמדתי מקודם. לא, למה? בוא נפנק. 4. לא יודע כמה זה... זה הוריד, כן, אבל... רק אל תשכח שהוא ריסטריינד עד שהוא מנסה לצאת. זה קובע. לא, הוא לא יכול. לא, הוא יכול לנסות לדחוף, הוא יכול לנסות להידחף, אז הוא יחטוף את ה-10 נזק. הוא ריסטריינד. לא, אבל אם הוא מנסה, תקשיב, אם הוא מנסה להוציא יד או רגל או לצאת משם, כמו לשכב, כי אז הוא יערוך יותר או משהו, אז הוא יחטוף את הנזק, ואז הלחש יסתיים. נכון, זה נכון. לא, דסטיני כבר הוציאה אותי, אז...
כן, אבל אין לי איזה משהו ש... טים בפרקשן. סורי, לא, אין לי, זה לא מה שאני רוצה להפעיל, אז לא, טיים לא. טיים לא, אני מאמר, אבל בינתיים לא. הנסק השני הוא 10DS. תגלגל מחדש, אתה רוצה לגלגל מחדש, אלון, אני ראיתי כמה גלגלת. כמעט הכל 1 ו-2. וחוץ מזה, זה יותר נזק בבריחה. לא, ב-10DS שהוא גלגל מקודם, כמעט הכל היה 1 ו-2. אה, זה היה 10DS גם מקודם? הוא גלגל 15DS מקודם. נייס. רגע, אז אני פשוט מגלגל 10DS, אני לא מגלגל את הלחש. זה, אני מגלגל 10DS. ערן יודע להתמודד עם הדברים האלה. זה עדיין מתחת לממוצע, כמו הפיירבול. זה שניהם בדיוק, שניהם נקודה מתחת לממוצע. אלון, אמרנו גלגל גבוה, נכון? כן, זה נכון, אני לא מקשיב לעצות שלך. תוך כדי שהוא חוטף יותר נזק. דמת, הייתי ברח מהכלא. בואנה, דסטיני עם מגנט ערפדים. זה מצחיק, לדסטיני עדיין יש יותר חיים ממני. כולם אוהבים, כל הערפדים אוהבים את דסטיני. אני רוצה לומר שאני עם הקטמפ ה-HP, אני על 69 HP. אגב, הרפדים האלה, אני לא יודע אם הם זורקים בחיסרון כל הזמן בגלל הלייט או שלא, אני לא זוכר כבר מה הולך עם זה. הם תוקפים את רגנר, כי יש עליו סאנלייט שהוא פולט, רגנר. כן, אני פולט זה מסביב. אתה רוצה שאני זרוק עוד פעם את הקסם סאנבים, כדי ש... או, לא השתמשתי בזה באקשן. כי הוא ריפה. כי ריפיתי, כן. ולדעתי זה היה עדיף לרפות בשלב הזה. כן, זה אמור להיות כבר שני תורות שהם חוטפים את הסאנלייט, סנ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 
Sunlight Sonata. הנה, זה מה... אומר לך. אני פה... Twice the damage! Nice. איזה פשוט. מדהים. לא. לא. זה פשוט ברייט לייט. תאמין לי, הייתי אומר לך את זה כל תור אם זה היה סאנלייט. זה מצחיק, כי רגנר עשה לג'ם פה למעלה לחזה, יש את השאדו פל שארד, ואז את הג'ם אוף ברייטנס מתחת.
רגנר עושה עבודה מדהימה עם שריונות. Thank you, Sam. Really miss you. אבל שרק 3 בנזק. You win some, you lose some, you know. You hurt some, you hurt less. אוקיי. נייס. אני לא חושב שאנחנו צריכים עכשיו עוד גל ריפוי כרגע. רנה, אם אני רוצה למקם את הסנבים שלי בקו של 60 פיט, בכמה יכולה לפגוע בקו אחד? האם במקרה הערפדית והיטי הזה נמצאים באותו קו? איך זה הולך בדיוק? אוקיי, אז היטי ברח. בכיף. רגע, אבל זה קו, זה קו ישר, אני יכול לזוז ולכוון את הקו. כן, אבל הוא יכול לזוז לפני, זה מה שהוא אומר. לא, אבל אני אומר, אני יכול לזוז לפני שאני יורה. אם אתה שואל מוחית, אתה שומע דאד דאמת. אם אתה שואל מוחית, אתה שומע, בקול שיר קורץ, היא פה מולי, פשוט כאן, מולי, מולי, כדי שתשמע מאיפה היא צועקת לך. ואז רגנר כזה. ואז אנחנו מצרפים למשחק הזה של ה-choices, מצד אחד יש לך בועה של שיר, צועקת לזה, מצד שני יש לך את הברוס, ורגנר מסתכל לשם. האם לעזור לאברוס או לפגוע בשיר בלחש שעושה נזק? לפגוע בשיר, לא יודע, לפגוע בשיר זה מאוד מפתה אותי. אבל אני חושב שאני אעזור לאברוס. Turn to the evil side, eat שיר. לפגוע בשיר. דווקא לפגוע בשיר זה לא נראה לי evil. זה לעזור לכל העולם, אבל לא משנה. לפגוע באברוס זה טוב, כי הוא evil. כן, אוקיי, בכל מקרה... בדיוק. אוקיי, אז אני ארוץ לכיוון אברוס עד שאני אראה את הערפדים. תוריד אותם מדסטיני, סטופיד ומפייר! נכון, אז אני לא ארוץ. סליחה, אני אעוף, אני אעשה... אתה ליטרלי יכול לעוף ליד שיר ולראות את הערפדית ולפגוע רק בערפדית. נכון. לא, אני לא עולה מעל אדמה, אני אף בריחוף, בגובה של... אני רק משתמש בו בשביל לזרז אותי, כי אני גמד. זה מחזיר לך את המהירות, אני רצה. האם יש עוד ערפד שאני רואה באזור ליד אברוס? אז אני אמשיך להתקדם לכיוון. מכיוון של רגע, דסטיני קרה מול הרפד, נכון? אוקיי, אז אני אעוף לכיוון הרפד, כי לא יעזור לי להיות מאחורי דסטיני בכל מקרה, כי זה יפגע גם בה, אז אני אעשה סוג של עיקוף, שאני אהיה קרוב אליו. אוקיי, אז אני אמשיך... קשה לפגוע בהרפד ובקסרה הזאתי. לא, אני לא חושב על הקסרה, אבל אני חושב על אולי על עוד הרפד השני שתוקף את אברוס, כי יש עוד אחד שתוקף את אברוס, לפי מה שאני יודע. אני רואה שכן, יכול לשלוח לנו בצ'אט תמונה. אוהו! או, יופי. אוקיי, אז אני כאן, דסטיני כאן, הבנתי. טוב, אוקיי, אז אני פשוט אראה עכשיו קרן ישר ממני קדימה. אם זה יפגע בעוד הרפד, נחמד, אם לא... מה אני אעשה?
אם יש במקרה יטי 60 פיט מרגנר, זה יכול להיות נחמד. I don't know, maybe. דרן, הסיינלייט סנסיטיביטי, מתי זה בדיוק רלוונטי? בתחילת תורה? זה לא נותן לעשות דמג' כי לא עשיתי את ה... כן, ערן לטפל בזה. אני פשוט אגלגל את ה-6D8. ערן שלי יכול לשים את הטמפלייט, וזהו, וזה גם מגלגל את ההצלות, וזה אמור לגלגל להנדד בחיסרון. עם הטמפלייט, ואז לזרק. זה אומר שאף אחד לא הצליח להציל. אוי, דיס היא שלי בשמיים. רגע, אני אגיד לך 18 42. מכניקה לא נכונה, סורי. חיסרון, ערן, חיסרון. חיסרון, הוא undead. לחש כתוב undead ואוזז בחיסרון. איי איי, הצליח, לא נורא. את הפלי בסדר, זה עדיין, זה חצי נזק רדיאנט, זה רלוונטי, והוא מתחיל את התורו ליד רגנר, אם רגנר לא זז משם. הזה כן, רגנר לא זז משם, למה שרגנר יזוז משם? אין שום סיבה, רגנר חכם יותר מזה. רגע, אז לזרוק את הנזק? אוקיי, אז זה היה אקשן. שור, אין בעיה. זה היה אקשן, בונוס אקשן. אני פשוט אזיז את הספירטואל ופן שלי 20 פיט אליי, כן? אני לא מניח שהוא קרוב למישהו. אוקיי, זה היה תורי. לא רוצה. אני אנסה את זה שוב. זה wisdom. יש לי proficiency בזה. כן, אנחנו שמענו את זה בעבר. די, די, להגיד את זה. כן, אל תגיד את זה, די. תראה במקרה 10 פיט מדסטיני. איי, איי, טוב. בסדר, מה התנאים של הצ'ארם הספציפי הזה? יש תנאים מיוחדים או שזה רק הקונדישן? ידעתי ש... לא, אז שער הבאתי לרובוט. וזה נכון. ערן, למה אני לא מוצא פה תפתת? אוקיי, תראה, זה צ'ארם יותר מהרגיל? אתה יכול לכתוב, לשלוח את זה בתור טקסט, בבקשה? לא, אני אומר, כן, יש איזה אפקט יותר מהקונדישן של צ'ארמד, אז בבקשה תשלח את כל האפקט. אוקיי, לא, זה כן רלוונטי לי הטקסט הזה, מאוד רלוונטי, נעשה לזה פופ-אפ. רגע, אבל אם היא עושה לה נזק, זה לא... כאילו... מסתיים? לא, זה תלוי ביכולת, אני לא יודע מה התנאים של הסיום. אוקיי. איי איי.
חבל שלבקה נוצן יותר משקל, אשר בתור גלדיאטור התארגה חברים שלה. Take tips spells, בוא נראה מה יש לשיר. כי היא בורחת. אמר. אירן, מאיפה אתה מביא את כל הרפדים האלה? מה זה הדבר הזה? אז עכשיו, שרגע, היא יצאה מתוך הערפל או לא? בסדר. בוא נראה. כן. למעלה יותר בטוח, כי לא יחפשו אותה למעלה, אז שיר עפה לכיוונה עם הכנפיים שלה, כי לא הגיע תור 13, עדיין יש לה כנפיים. לא הגיע ראונד 13, והיא תשתמש באקשן לדש כדי להרים אותה למעלה, כדי שלא יהיה אפשר לראות אותה, צריך חייבים לצאת ממש החוצה כדי לראות אותה. כן, כי זה יותר קשה לראות שם, כי בתוך הערפל זה היה יותר אפקטיבי, אבל היא יצאה מהערפל, אז לא נגרור אותה חזרה כדי שהיא תהיה מוסתרת באוויר. אז כן, שאתה עוף אליה, תתפוס אותה ודש כדי להרים אותה למעלה, שיהיה קשה לראות אותה. לאיפה אנחנו הולכות? ופשוט תשאל אותה ככה. אוקיי. תשכח שהחצי מהירות, ה-30 פיט, אחרי לתפוס, כאילו, אחרי התפיסה. יופי, אתה תחליט איך זה פועל. סורי גייז, הפרופישנסי בוויזדם לא היה מספיק טוב. זה בגלל שאתה כל הזמן בורח את הפעמים. יש, תמשיך להגיד שיש לך פרופישנסי בוויזדם. אבל זה יותר מצחיק שאני נכשל ככה. אם לא הייתי אומר את זה, הייתי גם בכל מקרה נכשל. קודם כל לא נכון, דבר שני, זה היה מצחיק כמה פעמים הראשונות. יאללה. טוב, אני לא מאיימת, אני מבטיחה, ומי שתופס אותי אני תוקפת אותו, אז אני תוקפת את זה שכרגע עושה לגרפל. ושיר אומרת בקשר מחצתי, אולי לא נתקוף אותה יותר? שתבוא נדבר איתה. תגידי לנו איפה. יופי, אני עושה סמייט. דן, שאבורוס אומר לשיר בקשר מחשבתי, אולי, תגידי לנו איפה אתם, אולי נדבר איתה, אתה רוצה שהוא יגלגל שכנוע לשיר עכשיו? לא, מה אתה רוצה? אברוס, בוא גלגל שיר, אלון, גלגל שכנוע נגד זה של שיר. האינסייט. אוקיי. נייס. ורן יגיד לנו מי ניצח, הדיספשן או האינסייט. תגידי לנו איפה היא, בוא נדבר איתה ואנחנו נראה מה עושים עם זה. כאילו, נשקר לה שלא לתקוף אותה. לא, אני לא רוצה שהיא תיפגע אברוס, סורי. שיר, חדלי עם השטויות האלה מיד. רגע. הרפד ממול מושמד?
אוקיי. אהבתי את התיאור הנפלא הזה. הבנתי. או, מדהים, תודה. טוב, אז בואו נשחק משחק. אוקיי? אני קורא לו Die All Vampire. האמת שאני לא סומך, האם אני יודע אם היתי מתקרב או לא? אני שומע את הצעדים שלו? רגע, אלון, זה משחק צביעה? Die All Vampire? לא. טוב, אני אזוז. אני מאמר, אבל יאללה, יש לי AC גבוה, so hopefully זה יעבוד. ימין אחד למעלה, ימין למעלה, צפון מזרח, צפון מזרח, אחד למעלה. אוקיי. שיתקפו את ה-Attack of Opportunity שלהם. וואו, מרשים. כן, שיל. מרשים. אולי? אולי? אוקיי, נהדר. אחלה. עכשיו אני אזוז אחד ימינה. אני מושך את דסטיני לאחד ימינה. איראן, זה לא רק יהיו שני attack of opportunity מתוך שלוש? אוקיי. אחד ימינה. שאנחנו כולנו בשורה, בעצם כולנו בשורה. בטור, כן. כולנו בטור. זה קצת אחד יותר מדי קדימה, אבל בסדר. הכנתי להיות מעל רגנר, אבל בסדר. אוקיי. ועכשיו יש לי קונסנטריישן. רגע. המנטל פריזו נגמר, אין לך. מנטל פריזו נגמר כשהוא יצא. אוקיי. רגע, עכשיו, טוב, כי לא חשבתי על זה, יש פולימורף שווה לרמה 4? אני יכול לחפש לך, אבל אתה צריך לשאול את זה לפני תורך. כן, אני אשאל את זה לפני תורי. טוב, אז בואו נעבוד על מה שתכננתי, וזה תמיד עובד. Fireball where the old war and והם כאילו לפנינו שכל השלושה תפים. אך רגע, הם עומדים בשורה, נכון? כמעט. התקווה שלי ש... כאילו רגנר יכול עקרונית להפציץ עכשיו שניים. אוקיי. האמת שרציתי ש... רגע, למה אנחנו אחד יותר מדי אחור? כאילו, לא משנה. רציתי שאנחנו נהיה כאילו רגנר, דסטיני, אברון. אחד מעל השני. בבא. ו... אז אני אפציץ בפיירבול. פיירבול. סלוט. אלון, המלצה שלי זה Giant Subterranean Lizard או סטגוזאור? 6, 8D6, נכון? שאלה פולימורף מקודם. אוקיי, 6,
8 D6? כן. ותשע זה לא נראה לי נורא. כן, זה מעל הממוצע הפעם. Fail, success, success. וואנה, כמה הורדת לו את הנזק? רגע, רן, העברת אותנו פה על המפה? כי אני עדיין רואה את המפה. לא, לא, לא העבר. רגיל מסוכן. עוד אחד הלך. אנחנו צריכים למצוא את שיר. פום, פום, פום. אירן, זה מישהו מעדיין קיים. אני לא רואה שום כלום. אירן של הספיריט גארדיאן. אני לא רואה שום כלום. אז זה כנראה אצלי בעייתי, לא נורא. וואי, הפד הזה כאילו על סף. כמעט רצחנו. זה נראה לי שכולם על סף, לא? לא, בטח שכן, זה attempted murder. אבל attempted murder ומרדר זה אנשים שונים. שם נהדר לפודקאסט, כמעט רצח. בכל מקרה, לא, זהו, סיום טוב. הייתי? גוד! כמה אני מרגיש שהוא רחוק. פליז מרדר. אירן, אתה בסדר שכששיר התרחקה שמלודי תתחיל לעקוב אחריה עם דודג' אקשן? כן. סלב, אני אזיז אותה טיפה. אה, פאק, טוב. אתה איזה עשתה, אני רואה, לא משנה. לא הגיוני, לא... עדיין עם שילד. הריאקשן שלי, אני עדיין 30, לא? הגיע תורך, אז נגמר השילד. כי זה בתחילת אורך. זה היה בזמן תורי השילד. נכון. אז לא הגיע תחילת אורך עדיין. נייס. לא באמת, ערן, אתה לא יכול לגלגל 30 ומעלה. 20 טבעי עדיין פוגע, אני מזכיר לך, ערן, רק תגלגל 20 טבעי. רגע, אל תשכח שהם בתוך האזור של האור של רגנר, לא? נכון. אז הגיע תחילת תורה, הם לא חוטפים 20 רדיאנט או משהו? כן, נכון, אין פה שום מרפדים בתור. צור, מרפדים בתור.
זה פייט אוף ג'יינט ג'ם, סם שתוקע בו את החרב ואז מתקשה לשלוף עם... Inflict wounds, רמה 9. Nice. Oh, damn, Sam MVP. אין, זה כאילו סם תוקע את החרב, לא מצליח להוציא, אז הוא מחליט לחשמל אותה. כן, אז הוא כאן עם עד השנייה. אוקיי. אני אעזור לסם. סאנבים! ואני אראה פשוט את הסאנבים על היטי, ואני... לא, זה 60 פיט. אתה לא רוצה לוודא שאתה לא פוגע דרך סם? סם נלחם ביטי. טוב, אני אתקדם קצת. ועוד קצת. ליטי אין ריאקשנס כי סם השתמש בשוקינג גרספ. ופגע. אחלה. או, מעולה. אז אני עכשיו יורה אליו את הסאנבים. סאנבים. רגע. רגע. I will cast it. יופי. טוב, אני אפילו רגע את הדף של הדמות כי אני... הנה. עכשיו אני רואה את הפייל. סאנבים. בלי קונסיום. כן, אני מסתדר. I can do it. רגע. כולנו מאמינים בך. Thank you. האמון שלכם means everything to me. צריך אבל מחדש, משום מה. כי ניסיתי לזוז קצת, כי לא ראיתי את הסוף שלו. הנה. סאנבים, פום. וואו, זה היה גלגול לא מדהים. בסדר, הכישלון בהצלה בשביל הבליינדד יותר חשוב. כן. במיוחד שכאילו לא יוכל להפעיל את הגייז אם הוא בליינדד. שאני לא בטוח אם זה נכון או לא. כאילו, האם... הוא נכשל. אז הוא לא יכול to gaze upon any... לא, לא, זה תלוי איך כתוב הגייז. אם זה creature you can see, אז הוא לא יכול. אני מניח שזה יכול. כן, והוא לא רואה כלום, ואני חוזר אחורה עם המטאטה, זה כזה ביפ, ביפ, ביפ. עיוור בלי ריאקשן. עיוור בלי ריאקשנס. ערן, הביפ, ביפ, ביפ זה במיינדסט. ביפ, ביפ, ביפ. אוקיי, ואקשן, אני אזיז את הספיריטואל וופן שלי לכאן רגע לפני הביפ, ביפ אחורה. שנייה, לפני הביפ, ביפ. זה 20 פיט, נכון? הזזתי אותו? איפה הוא היה קודם? יופי, בדיוק. רוב היטים אין בליינדסייט. מאוד. כן. ועכשיו אני יכול לעשות spiritual weapon. אחד. למה? אירן, האם קרסטה זוכרת ששיר יש לה dimension door? למה שהיא תדע את זה? כי שיר השתמשה בזה כדי לברוח ממנה. מקודם. כשהרפדים תפסו. רגע, סליחה. כן, זה פשוט ניסיתי להשתמש בסרגל למעלה וזה פחות נחמד. כן. לא, לא זרקתי כלום, עכשיו זרקתי. הוא כבר... צודק, אז זה כבר זרקתי קודם. תמחק את השם. טום טום טום. בסדר, זה עוד 24. נייס. ושחר שכחת את היתרון, אבל זה היה קריטי בכל מקרה. נכון, אני באתי להגיד את זה. טוב, ועכשיו אני נסוג אחורה. צודק. זה היה תורי. עיוורתי אותו, נתתי בו מכות, נראה לי...
לא, שיר, היא אמרה לשיר אני אכווין אותך, אז שיר מחכה שהיא תכווין אותה. אני לא... נו, אני לא מקבל את ההתראות לזה עכשיו. טוען. אוקיי, כן, אז... אוקיי, ושיר, אם היא רוצה ששיר תוריד אותה והגובה הזה, אז היא תוריד אותה. אם היא מבקש. I don't know. אני מעדיף שלא יהיה לה כפול מהירות. אני מניח שכולנו ככה. יאללה, אני מקווה שיש תנאי עצירה לצ'ארם הזה. יופי. גובה דלת אתה רוצה לומר לי? גובה דלת? תורי עכשיו. רק, זה הרבה. גובה דלת גם 20 או 10, מה? יופי, אז זה 10 פיט ראשונים. אל דאגף שיר, אנחנו ננקום אותך. עוד 50 נשאר. בבקשה. איזה ככה? טוב, זה 30, עוד 20. יופי. אני מקווה שאני זוכר נכון איפה זה נמצא הרן. יופי, סבבה, אנטר. והמלודי כן תעבור. אוקיי, הנה אתה. תוקפת ביתרון. נכון, תוקפת ביתרון. יתרון שיפט, אלט, קיצור אחר? אלט. נדר. נה. היא שומרת את הסמייטים שלה עכשיו. כן, לרפדית. תראו אותה מה, זה פועלת חכם. משתדלת עכשיו שאנחנו נלחמים מול יצור עיוור קצת פחות בוער לי. קצת פחות בוער גם לא. תדר, בונוס אקשן. תהילה זה שאדו בלייד סקנד לבל ואז קוף פנה למה יתרון טוב יש לך כמה עכשיו... סיבות ליתרון. אתה צריך לזרוק ביתרון, כן. שני קוף 20, אין לך אלבן אבגיליצ'י? לא, אין לי גל ואבגיליצ'י. לזרוק אחד. כן, אבל מה שרציתי להגיד זה כאילו, זרק אותי, זה שאני מטיל גם זה, אני מטיל... זה בומינג בלייד. שאלה האם זה קריטי? וחסר פה, חסר פה את הדקסטריטי מודיפייר שלו לדמג' כי זה... התכוונת 16 מהקריטי? כן.
ואל תשכח את הנזק קריטי מהמורינג בלייד. כמה חיים יש לדבר הזה? הרבה. אני כבר יודע, וזה היו שתי ההתקפות שלי, נכון? כן, יש לך עוד מתקפה, לא? כן. אה, לא, רגע, אין לך איזה... יש לך כבר את הפיצ'ר של זה, של עוד מתקפה עם קנטריפ? כן, יש, כן, יש זה. אז יאללה, תעשה עוד אחת. וזה עוד שד. או! ברמה הקוראים זה ככה כדי לא לשבור את המשחק, כי לחש נחשב יותר חזק. זה פיצ'ר ספציפי של הבלייד דנסר. זהו, בגלל זה זה פיצ'ר ספציפי שלו, כי הלחש הוא יותר חזק מהתקפה רגילה. אה, אבל לאקס-ווריור יש את הפיצ'רים משלו בשביל זה. אנחנו נדון על זה אחרי המשחק שלו. זה פחות קריטי ולי זה פחות משנה. או לא משנה. כן. כן. מעולה, זה עוד קריטי. די! לא פחות קריטי, הוא עשה קריטי אחד. אמרתי עוד קריטי. קריטי אחד. עוד קריטי, יופי. עוד קריטי. ה-17 לא נחשב קריטי גם? לא. אה, אוקיי. זה ה-17 בקוביה. אה, הבנתי, הבנתי. זה טעתה, ואם הוא זז, הוא חוטף עוד 3d8. כי בומינג בלייד. וזה לא אמור להיות קריטי, כי זה לא חלק מהלחש, לא המתקפה. הוא חוטף המון המון נזק. הוא שומע, אם כבר לא רואה. טובה. אוי, איזה מזל שזה לא תופס אותי. אלון, זה אחרי הבונוס מ... כמה נזק? זה אחרי הבונוס? 59, לא, לא, רגע, שנייה. זה אחרי הבונוס, והאם הכנת אבזורב אלמנטס? אני תמיד מוכן עם אבזורב אלמנט. אז כן, אז אבזורב אלמנט יש לי, אני תמיד מוכן עם כן, וזה רזיסטנס פשוט, והשאלה היא האם אברוס בטווח של דסטיני בשביל האורה או לא, והאם זה החשיב בגלגול. אה, זו שאלה טובה. אלון? רגע, אז האם זה אלון אציל? רגע, אני לא רואה מה ההצלה שלי. אה, 15? כן, אני אמור להצליח, אני אמור להצליח. הפלוס 5 הוא... כן, הוא מדסטן, לדעתי. נראה שזה... אה, אין לך פרופישנסי בדקסייב, אתה אומר. דקסייב? רגע, דקסייב זה קונסייב. אה, זה קונסייב, לא משנה, אוקיי, סבבה. אוי, חבל שהתרחקתי. אז רגע, זה Attack of Opportunities. לסם יש, נכון. יאללה. אלון, זרוק ריכוז בשביל השדו בלייד. נייס. וחסו גם גרפל, סמי חסת הרבה. כן. רגע, לדסטיני
ולדסטיני אין, אני מניח, זה גם. לא, אנחנו לא, אף אחד לא לאדום. רגנר. כן, אני התרחקתי. כן, כולנו התרחקנו ממנו, כולנו התרחקנו ממנו, אבל אתה יכול לקוף 60 פיט. ולהתקדם עוד 50. לרדוף. כפי שמורדין אמר, ארדוף אויביי ואסגם. איפה הבחורה, חבר'ה? אנחנו גם צריכים למצוא אותה. בזמן הזה אני פשוט אומר לסם, כפי שמורדין אמר, ארדוף אויביי ואסגם ולא אשוב עד כלותם. עכשיו זה קאנון, זה משפט של מורדין. רגנר מקשיב לעצה של עצמו, ועושה ככה עם הראש קדימה כדי לתת תנופה למטאטה, והמטאטה פוף, אף קדימה. ברור, אחרי סם והייתי. כן, בואו נתקדם כאן. רגע, למה 25? אני עכשיו כבר עברתי אותה. זה נכון. אז אני אחזור אחורה. כאן אני כבר רואה אותו. רגע. איפה ה-spiritual weapon שלי נעלה? שנייה. לא, הוא פשוט הפסיק, מפסיק להיות עיוור. לא, זה מפסיק בתורי. עכשיו הוא הפסיק להיות עיוור. כן, הוא כבר לא עיוור. אבל איפה הנשק שלי? רגע. היה לי spiritual weapon והוא נעלם. עדיין. אני רוצה לראות איפה spiritual weapon שלי, אם הוא יכול להגיע ולתקוף את היצור הזה. לא, אז אני פשוט אשתמש באקשן בשביל sunbeam. Again and again. רגע, לא. צל. כן. לגמרי, זה הפעם הראשונה שהוא משתמש בזה, בקרב הזה. רגלר משתמש בהולי וופן או בזכוכית מגדלת בשביל סנבים? רמה עקרונית, האמבלם שלו זה הספל פוקס, אז זה פשוט, שזה דרך המגן, אז זה פשוט מהמגן יוצא. לא, אני יודע את זה סתם בשביל היופי, אבל הפירט של פוקוס שלי זה בעצם המגן. יופ. אז הנה זה. יהיה בלייזר. פיילס. מדהים. אקסלנט. פאק. שור. רגנר אומר, בכוחו של מורדין, העלם מהעולם הזה, והוא שולח את שתי הידיים קדימה, ואור בוהק ברמם לא טבעית, יוצא מהידיים שלו, ואף בקרן פוגע בגב של היצור הזה, ופשוט זה כמו שריפה שזה עיגול של חום שהולך ומתפשט עד שהוא שורף את כל היצור הזה ונשאר ממנו רק שלד חרוך כזה שחור בזמן שהוא נופל על הרצפה. משהו כזה, כן. ועכשיו שהוא מת הוא אומר עכשיו אחרי הרפדית צריך להציל את שיר מעצמה ו... לרדוף אחרי שיר והרפדית זה אותו הדבר. אולי לרדוף אחרי שיר. כן. נראה לי.
מלודי, העברתי אותה את הפול מובמנט שלה למיקום שהייתה יכולה להיות, כי אמרתי שהיא משמרת דודג'. אתה לא רואה אותה? לא, לא, זה פול מובמנט שהיא יכלה לזוז. יופי. בסוף הקיץ. שיר תשלח אותה כדי לשמור עין יותר על מי שצריך להגיע לכאן. בוא נעיף אותה. לא. משמר דודג', לא רואה כלום, סבבה. אז אנטר. רגע, עזרה. אף פלייט זה לא שקט. אדמן טייט אף פלייט. אוקיי, אז אני חושב שהיה לי עוד מובמנט בתור שלי, אם אנחנו עדיין ביוזמה. אז... כן. מאוד עוזר. יופי, אני חושב שהיה לי עוד 30 פיט, אז אני פשוט אגיע לכאן. על פי מגבלת המובמנט. כי עזר תקוע בתוך קיר. אנחנו מתקדמים ביחד כאילו? אסטני, קחי את המטטה שלי, ואני פשוט ירוץ. אוקיי. אז התנועה של 50 תעופה. הנה מלודי קדימה או הנה מלודי? לפניי. אז עשיתי את כל המאה. אפשר לעשות סג'סטשן, חוק. סג'סטשן לשיר, להסתובב. אני חושב שאת שיר צריך לשמוע אותו. קשר מחשבי עוזר, אבל צריך להיות גם בטווח. לא? מה אומר הזה? נראה. בטווח חייבים להיות. תזרוק את הלך סג'סטשן. כן, אני יכול לזרוק אותו בלי, אני יכול לזרוק אותו בלי ספל סלוט פשוט. לזרוק אותו שתוכלו לקרוא. Yeah. זה לא היה אמור לעשות טארגט. כולנו... Creature you can see. משפט ראשון. זה... אפשרת להזיז את עזרה? הוא תקוע בתוך קיר, אני לא יכולה להזיז אותו. אתה לא יכול לעבור דרך זה שאחר זה קיר. הבנתי. סבתא רני אנד ליזארד בצורה משעשעת עם כל הבדיחות עם מקודם. ג'יינט סאבטרניאן ליזארד, כן, האמת זה לסווים בעיקר. אמור להיות להיות 50, אז אני אמור להגיע. אלפנט הוא די טוב, סטגוזאורוס הוא די טוב. עד CR4.
ואני עדיין רואה אותו. אחרי דסטיני. כן, אחרי דסטיני. לא, אחרי קרסטיני. אחרי דסטיני, דסטיני ריפא אותי, ואז דסטיני. אתה יודע למה? כן, זה... טוב, אני רואה אותך במה קרוב. הוא עבר עושה היה בין דסטיני לסם. זה מה שאנחנו אומרים. אוקיי. לא, היא מתיישבת, פשוט, היא פשוט מתיישבת על כיס, על השולחן עצמו מחכה. שיר, what the fuck are you? אני אוהב את זה, אני אוהב את היכולות של לעשות דיספשן לקבוצה שלי. Let's roller intelligence. Straight intelligence. אז טוב, שיר עליך חברים. בחדר אוכל. אוקיי, אנחנו רואים את המטבח. אם היא הייתה בהתגלת יותר גבוהה, אז היא הייתה אומרת להם משהו לא נכון, כדי לגרוב להם ללכת לא למיקום שכנראה הארפדית נמצאת. זה הפוך על הפוך. זאת אומרת, הארפדית לא פה עכשיו, אז בואו אליי. כאילו, אתם לא תפגעו בה עכשיו. זה הדלת ימינה, אם אתם לא זוכרים איך המפה נמצאת. שור, הולכים לחדר אוכל. מה קורה, איך אתם? זאת אומרת, הגנתי על חברה שלי. ממתי היא חברה שלך? כאילו דיברנו, והבנו שאנחנו די דומו, שאנו משרתות אלה, זה נחמד. לשתי הילות שלנו יש עניין עם חושך וצללים. מתי הספקתם לדבר? כאילו, אני צריך, אני עדיין מנסה לשכנע אותה לוותר על הנשמה שלה וללכת להמשך. העץ בית קרס עדיין פעיל, זה הניסיון שכנוע, אז אני מנסה לשכנע, אבל היא לא כל כך מקשיבה לי. אבל אז אתה יכול, השיר מדברת יותר בחוסר גן מהרגיל, אתה יכול לבטל את ההשפעה שנעשתה עליה? זה אתה אמור להיות בעל היכולת, אתה הקלריק. Don't tell me what a cleric, אני יכול לעשות dispel magic. You are the cleric. נראה לך שזה dispel magic? זה נשמע לי כמו סוג של charm, dispel magic לא מבטל charm. Dispel magic פעם אחרונה שהבנתי מבטל magical effect קוסם בלי שכמוך. עכשיו ניכנס להגדרה של מה נחשב magical, מה supernatural, מה extraordinary, ונחפש, נלך לספרים של 3.5 ונבין, זה לא רלוונטי. באמת לא נשאל, יאללה, בואו לא נעשה את זה, האם העבור שדע אם spell magic יבטל את זה? נניח שזה או arcana או religion? אני שואל מה העבור עושה. רגל ארקנה. וואו, אלוהים ישמור. פלוס 16 זה תוצאה מכובדת. במיוחד אם נסתכל על העובדה שזה כבר פעם שלישית שאנחנו מגלגלים על ערפדים וכאלה. 15. אני אקספרט פלוס... זה,
אקספרט בפאקינג מג'יק וארקנה. ואירן, אל תשכח שזה כבר פעם שלישית שאנחנו מגלגלים על הדעת עם ערפדים, זה רלוונטי למכניקת גילוי. זה כאילו הפעם הרביעית, הגענו כבר שלוש לפני על הלאה ועל הערפדים. סתם לכיף מגלגל השיר, כי זה מצחיק אותי. רק נרגיל, בבא. שיר לא... מעולה, אז תעשה את זה. רואה למה? אתה סתם מנסה להפל עליי כל מיני דברים, ויש לי. זה לא לסר רסטוריישן שמבטל? אלם, די, להתערב. לא, זה לא לסר רסטוריישן, אוקיי. הבנתי שאתה לא רוצה להציל קרייטר. אל תפריע לנו להציל אותך. סבבה, לא נפריע לכם. כן, זה הגרייטר שמבטל. צ'אמס. אוקיי, אז... טיל, פל, האם הקסם שלה הוא חזק, המג'יקל אפקט חזק? שלוש. אוקיי, זרוק את האביליטי. יאללה, זרוק לנו את ה... אבל תזרוק גבוה. את האינטליג'נס של אברוס, כמה אברוס חכם? לא מאוד. עשר, מסתבר. אברוס חכם עשר. תנסה שוב אברוס, הפעם תן לזה את כל מה שיש בך ואז קצת יותר. שור, יאללה. זה לא הצליח. זוכרים שראינו, אני בתור שחקן, אתם זוכרים שראינו את המתרפא כל הזמן, נכון? ושהרמש מגלגל פה. תהיה בפול HP. תהיה בפול HP, אני יודע את זה. זה לא משנה אם תהיה בפול HP גם ככה, עד שנמצא אותה ייקח זמן. כן, אנחנו רואים את ה-applied HP שלה. אלא, עד שנמצא אותם ככה ייקח זמן, אבל היא פחות נוראה כשכולנו נלחמים רק בה ולא במיליון אויבים אחרים. ארבע, אם זה גבוה יותר מארבע. אלון יבזבז פה את כל הספייל סלוטס שלו. עשרים. מה? עשרים אינטליג'נס וזה לא עובד עדיין? עשרים פאקינג. רגנר, אני לא יכול להמשיך לשרוף את הקסמים שלי, שרפתי שניים. בסדר, בסדר. למה חשבתי שאתה צליח לעשות את זה? וואו. אני צוחק, אני צוחק. ניסית מיטב יכולתך, כל הכבוד. רן, איזה ראונד אנחנו עכשיו? ראונד? מי אני? אוקיי, סבבה, שלושה ראונדים נשארו ליכולת הראשונה ועוד שניים מעבר לזה לשנייה. Greater Restoration, יהלום שעולה 100. טוב. אז רגע, אני רק אבדל שיש לי אותו, אני מאמין שכן. איזה אפקט אתה בוחר לוותר? לבטל? Charm, מן הסתם. וואו, מפתיע. כן, אני... אני שורף את הדיימונד, כן. מהגולד עלה לי הדבר הזה.
ואז ריינר פשוט לוקח את היהלום ואומר, בעזרתו של מורדין, צאי מזה! והוא זורק עלייך את הדיימונד דאס והכל, כמו אבקה יורד עלייך ואז כזה, את כזה... אז... אתם רואים את המבט של שיר נהיה כועס, ופשוט בואו פונה אליכם ונחקס את הידיים למותניים ו... איך אפשר, איך אפשרתם לה להשתלט עליי ולא באתם קודם? ומאיפה הייתם תקועים? נלחמנו מול היתי, עכשיו בואי נמצא... לא שמתם לב שהפסקתי לתקוף? שיר, את עוד רגע תקבלי את הפטיש הזה לראש, בואי נתפוץ אותה לפני שהיא בורחת. קדימה, בואו נלך לחפש אותה. מלודי, גם ככה שלחתי אותה לשמור עליה שהיא תהיה בטוחה, עכשיו מלודי תתחיל לצוד. יופי. אולי ללכת לעשות לונג רסט, ואז לצוד אותה כשאנחנו מומחים אליהם. אין, ולונג רסט. טוב, אפשר לנוח, בסדר. בוא ננוח פה בחדר, אני חושב שהיא גם מגיעה. אברוס יכול לפתוח לנו דלת חדשה. שור. דלת נשארת באותו מקום לדעתי, אבל אפשר עקרונית לפתוח. כן, אבל הוא יכול להטיל את זה מחדש, זה לא יחליף את זה? כן, זה יחליף את זה. כן, כן, ברור. כן. ברור. אני לא... רגע, בואו רגע נחכה עם זה לפני שאני... בא לכם אולי לחזור לאיפה שהקודם היה, או שיש לכם איזושהי בעיה ספציפית? כן, אבל זה התבטל בערב, לא? זהו, הקודם עומד להיגמר. זה התבטל בערב. אני יכול להטיל את זה בתוך המקום, ואז יהיה לנו עוד 24 שעות בערב. אבל השאלה היא למה שם? האם אנחנו רוצים להישאר שם? למה שנחזור? כי כל דבר ששמנו בפנים נופל החוצה, ושמתי שם סאנבלייד. טוב, בוא נחזור. רגע, רציתי באמת לשאול, למה הסאנבלייד לא היה כאן בקרב הזה? למה? שנייה, מה קרה לסאנבלייד בעצם עכשיו כשאתה... היא הרגע אמרה שהיא שמה אותו שם. לא, לא שחקנים אמרתי את זה. רגע. אז פיים. נו פתאום זה, אמרתי את זה. לא, לא, היא אמרה לשחקנים. אתה יכול לדעת, אתה רגנר עדיין שאל איפה הסאנבלייד. לא קרה אבל משהו לחרב, או נשארה סאנבלייד, כי אני חושב ש... לא, החרב החדשה של דסטיני היא לא הסאנבלייד, זה משהו חדש, ראינו משהו חדש הופך לזה. אוקיי. אז אתה יכול לשאול אותה, אתה יכול לגלת את האינסייט שבשמיים שלך אם בא לך. היא תחליט מה קורה עם זה. אוקיי, אבל לא עכשיו, עכשיו זה כבר יהיה... מטה-גיימינג. עכשיו זה... לא, זה לא יהיה מטה-גיימינג, כי אתה יכול לשאול איפה הסאנבלייד, באמת. שאלת את זה... לא, אבל בגלל שדיברנו על זה out of character, אז אני זוכר בזה in character. זה הגיוני שהוא ישאל רגנר, איפה היה הסאנבלייד בקרב הזה? שור, האמת שכן. אז באמת, כן, כמו ששיר שאלה, איפה היה הסאנבלייד בקרב הזה, דסטיני? רוצים לנהל out of character, אתם רוצים לנהל את השיחה הזאת עכשיו ב-11 בלילה או לשמור את זה על הפעם הבאה? כן, בעיה לנהל את השיחה הזאת בכל זמן ו... אתם רוצים שאני שוב אשלוף את המטבע מהארנק? טוב. לילה טוב. ערן.